כן. זה יכול לדברים שלי, לא לתרגל, לא... מה כל הכדורים? זה מה שעל הכדורים. מה כל הכדורים? אני מזכירה לך ככה? כן. ואז אני לוקחת את התרופות שלי. סבתא, מה אתם הוא כותב לך? הוא כותב לך? 9:30 בבוקר לתרופות ו9:30 זה נכון. ושימי לב למה אני אומר את זה, כי יש פה התמודדות עם מחשבות. ועכשיו זה יגיע, תשב, בביגוד, כבר נעדות בקודי, ואז עוד פעם יהיה שקע. זה בדיוק מה שקורה גם בשעה. כשאתה נכנס למחשבה, אתה שוקע, או שאתה עולה למעלה. לא, כאילו לא רוצה, אבל צריך לשמור מוריד עליי את עכשיו. מעלה אותך למעלה. זה מתוק, זה ראשון. תשאל. זה גם אנשים שלוקחים, מבינה? זה כאילו כל מראה אבסנט דאונס כאלה. זה ממש ככה, אתה יודעת מה? תראה אתה אמרת? מה מי? חיפשה אותם שוב מקודם. זה ממש ככה. ולקחת כדורים סבתא. אבל היא רצתה מקודם בגלל אחרי זה אתה צריך להוציא לה את עצמה. כנראה שאתה מרבה. אני רואה בלי בכזאת שקפה. למעלה. לקח. 9:30 היה לפני 2:30. מה השעה? מה השעה? אין לך שעון? עכשיו השעה 11. עכשיו 11:30, לפני שעתיים לקחת כדורים. לא היה לה שעון, אדום. יש לה, יורידה אותו, הלכה לישון, אבל היא חזרה. שם בחדר. בחדר. פה? חוטי. השעון? העולם מצחיק את צוחקת. ושהסוללה חלשה, מה אומר לך? סוללה חלשה. קראת לו את הצורה, כל הזמן דוחפת את זה. זה כתוב בשעון. אני חלש. זה כתוב. זה כתוב. איך הוא יודע, אבל מעניין. איך הוא יודע? יודעת איך הוא יודע. טלפון חכם הטלפון הזה. אין, כבר לא מייצרים כאלו. גם מצלצל. סבא, ואז אתה רוצה לקנות לה אחד אחר, נו באמת. לא קונה, היא לא רוצה. לא, מה פתאום, אני אוהבת אותו מאוד. כשהוא יתקלקל, נראה מה יהיה. שיתקלקל, נראה מי יתקלקל קודם. נראה מי יתקלקל קודם, אני או הטלפון. עם ההתנה הזאת שאת מתינה אותי כל הזמן, נראה מי יתקלקל קודם. גם אני יכול להגיד לך, אני הסוללה שלי כבר חלשה, די. סוללה חדשה, למה את מאמינה לטלפון ולא לי? נו, אמא, תטעיני את אבא. מה, את לא מאמינה לי שהסוללה שלי חלשה? עשתה את שלה, זהו. סבתא, מה? סבתא. אני אקום בבוקר, אני אגיד לך, סוללה חלשה. תעתיני אותי. מה הטלפון אומר לך? סוללה חלשה. ענת אין. הוא יודע. רואה? טלפון חכם, הטלפון שלי. בכלל לא כותב. מה היא אמרה? מה היא אמרה? שאני לא מדבר ככה. היא אמרה שאני לא מדבר ככה. קנית לי טלפון תשב. ובוא לא מדבר לי ככה. כן, בכלל לא, אתה אומר לי. אני אחליף לך כמו של אמא. לא להטיל, לא כלום. בגיל 72 אני אחליף לכם משהו כמו של אמא. זה טלפון חכם, זה טלפון מעולה, הטלפון שלי. מה עוד עושה? מה עוד יודע לעשות? מאוד. הוא יודע לשיר? לפעמים. גם שלי יודע. לא רק שלך, את תשמיצי. גם שלי יודע. אבל אתה לא לוקח תרופות, אני לוקח תרופות. אני לוקח, מה לא לוקח? לא לוקח קולסטרול? אתה צורך קולסטרול? אני לוקח שיהיה לי קולסטרול, אין לי מספיק קולסטרול. אני לוקח כדורים שיהיה לי קולסטרול. קולסטרול. זה כלבה כמו צ'יקה. זאת? היא כמו פולה ולא צ'יקה. זה פוצ'יקה, זה פוצ'יקה. זה פוצ'יקה. צ'יקה? זה כמו צ'יקה. יש לה אותם צבעים. איזה צ'יקה מאמי.
פוצ'יקה. צ'יקה. בול. איי, איי. הכלב הבא שלכם יהיה פוצ'יקה. צ'יקה.